שלום, אני יעקב וייס, אני חרדי וגר בירושלים. אני פונה אליך כיהודי חילוני, כאישה חילונית, אני פונה לכל אחד ואחת מכם, ואני מזמין אתכם, אם גם לכם אכפת מהקרע בעם שיוצרים פה הכאילו מנהיגים שלנו, אם גם לכם אכפת חוסר הדמוקרטיה שישנו בגיוס בכפייה, אם גם לכם אכפת העון הפוליטי שאנשים גוזרים מסכסוך של איש ברעהו, של חרב איש ברעהו, אנחנו מזמינים את כולכם להצטרף אלינו, להיות חלק מאיתנו בעצרת שבאה לומר שחופש דת הוא גם לחרדים וגם לחילונים. יש פה בארץ חופש מוחלט דמוקרטיה, אם אנחנו מתיימרים להיות מדינה דמוקרטית, זה בכל הדברים ובכל החוקים, ואנחנו מבקשים, אנחנו לא נכפה עליכם את אורח חיינו, אבל גם אתם אל תכפו עלינו את אורח חייכם. אם אתם מזדהים איתנו, אנחנו מזמינים אתכם לצאת לעצרות באותו הזמן ובאותה העת שתהיה הצוות המיליון בכניסה לירושלים, בכל אזור ואזור, בתל אביב, בכל עיר בארץ, להתרכז במקומות מרכזיים על מנת להביע את המחאה כנגד הדיקטטורה השלטונית שמתרחשת פה במדינת ישראל.